אז אנחנו בהמשך לדיני הלכות הקידוש, אנחנו בסדרת שיעורים בהלכות שבת, היינו בהכנות לשבת, ותוך כדי התפילות של שבת נכנס כבר גם כן לקידוש, ונדבר גם על קידוש וגם קצת על השלמות על סעודות השבת, ואחרי כן נחזור לדיני השהייה והחזרה של החמין וההטמנה בערב שבת וכן הלאה בעזרת השם. ובכן, אז דיברנו בשיעור הקודם על חובת הקידוש, מה קרה אם מישהו שכח מלקדש, ודיני הכוס של הקידוש, צריך להיות שלמה, נקייה, שתכיל רביעית, שתהיה מלאה, שהיה לא יהיה פגום, ודיברנו על שתיית הכוס, צריך להיות מלוא לוגמיו, ושלכתחילה צריך לשתות דווקא מהכוס של הקידוש ולא להעביר אותו לפני ששותים ממנה ולא להפסיק בין הקידוש לשתייה וכולי. עכשיו הגענו על קידוש במקום סעודה, כן? עכשיו אנחנו נדבר על אלה הציבור שיוצא ידי חובה בשמיעה מהקידוש. אז ראשית כל המקדש צריך לכוון להוציא ידי חובה את ציבור השומעים, ואלה שרוצים לצאת ידי חובה צריכים לכוון שהם רוצים לצאת ידי חובה בקידוש של המקדש, ורצו גם שהמקדש יאיר את זה לציבור השומעים, לא לסמוך על זה שבטח כולם מבינים שכשאני מקדש הם יוצאים ידי חובה, רק שיגיד, אני מוציא את זה, תלוי גם באיזה ציבור, אם זה המשפחה, אז כמובן שהם באופן טבעי יוצאים ידי חובה, אבל לפעמים יוצא מצב שאנשים שאולי חשבת שהם רוצים לקדש בעצמם, הם מסתבר שהם רוצים דווקא לצאת לך ידי חובה, או להפך, ולכן כך כדאי שכשיש לך אנשים נוספים על השולחן, שתאמר, אני מוציא אתכם ידי חובה ואתם יוצאים ידי חובה. אז בסידו קידוש, אם תמיד בסד הקידוש אני אומר את זה לחוסן קהלי, אני מוציא אתכם ידי חובה ואתם תצאו ידי חובה וכו' וכו', תכוונו לצאת. אז בסדר, זה לא רק חד פעמי בחיים, תמיד כשמוצאים ידי חובה צריך שיהיה תשומת לב לנקודה הזאת. מה קורה בדיעבד שאדם לא יתכוון לצאת ידי חובה? הוא נמצא בחדר, הוא לא חשב על כלום, וגם הקדש אולי לא חשב על כלום, אבל הוא היה נמצא בחדר, הוא שמע קידוש עכשיו, אז הוא רוצה עכשיו להשתתף, להיות חבר מן המניין. האם עצם השמיעה שלו שהוא שמע את הקידוש היא כבר גם כן עובדת? כלומר, לכתחילה צריך לחבל לצאת ידי חובה, אבל הוא לא התכוון לצאת ידי חובה. האם הוא גם יצא בדיעבד או לא? אז זה תלוי ככה, אם הוא יתפלל תפילת ערבית, שאז הוא כבר קידש את הקידוש היום בתפילה, כפי שדיברנו בשיעורים הקודמים, כשאחזנו בנושא של התפילות, שהקידוש היום יש שני דברים, יש את עצם קידוש היום, שזה בתפילת, התפילת השבת, מברכים, ברוך אתה השם, מקדש השבת, ויש קידוש על היין, תקנת חכמים לקדש על היין. אם יתפלל כבר לערבית, אז הוא כבר יצא ידי חובת קידוש מן התורה. ואז נשאר רק חובה מדרבנן. פה יש ספק, האם במצוות דרבנן גם כן צריך כוונה, או שגם יוצאים ידי חובה בלי כוונה. ולכן האדם הזה יצא ידי, נשתדל לצאת קידוש על ידי מישהו אחר, שיוציא אותו ידי חובה, כי הוא בעצמו פה בספק אם הוא יצא ידי חובה, ואז הוא לא יכול לקדש עוד הפעם, זה כאילו ברכה למטלה, או שהוא יצא כבר, אם יצא או לא יצא, בקיצור זה בעיה, אם הוא לא יתפלל עדיין, כלומר הוא עכשיו היה אמור לצאת ידי חובת קידוש מן התורה, לכל העלמא הוא לא יצא ידי חובה, אם הוא לא התכוון לצאת, ולכן שהוא יקדש שנית בעצמו. כך אומר עטילה לדובית, שאנחנו מזכירים אותו בשיעורים, הוא אחד מגדולי הפוסקים החסדים, היה חסיד סניגורה, חסיד רוז'ין, וידוע כאחד מגדולי הפוסקים שמאוד מקושרים לדברי אדמו"ר הזקן, בדרך ארץ עצום ובדיוק בלשונותיו וכו' וכו'.
עכשיו לא אומרים ברוך הוא ברוך שמו, כאשר יוצאים את יחובה בברכה כלשהי, לא אומרים ברוך הוא ברוך שמו, רק עונים אמן בלבד, נכון? מה קורה בדיעבד שלא נהגו כראוי? אז בדיעבד, שאם לא ענו אמן, יוצאים ידי חובה. אני אתה אמן, זו חובה בפני עצמה. אתה שומע ברכה ללא קשר, אתה יוצא ידי חובה או לא יוצא ידי חובה. תמיד כששומעים ברכה צריך לענות אמן. אבל גם כשאתה רוצה לצאת ידי חובה, ומשום מה לא ענית אמן, היית שקורא בדיבור, בקיצור, משום מה עשה חדת, לא ענית אמן. יצאת ידי חובה, ידי חובה אתה יוצא מעצם השמיעה של השומע הקורנה, והתכוונת לצאת ידי חובה, והתכוונו להוציא אותך, יצאת ידי חובה, האמן לא מעכב את יציאת ידי החובה. אבל אם אמרת ברוך הוא ברוך שמו, פה אנחנו נכנסים לבעיה. אדמו"ר הזקן, אמנם זה בסוגריים, אבל אדמו"ר הזקן מאוד מחמיר בזה. אדמו"ר הזקן אומר, אפשר, כלומר, ייתכן, לא מחליט, אבל אומר בלשון אפשר, שאפילו בדיעבד לא יצא ידי חובתו. שאם אמרת ברוך הוא ברוך שמו, ברמת הרגילות, אתה שומע, ברוך אתה השם, שבוי, סטופ. אפשר, אומר אדמו"ר הזקן, שאפילו בדיעבד לא יצא ידי חובתו, והוא ממשיך ואומר, וצריך להזהיר לרבים שנכשלים בזה. מה הבעיה בזה? כיוון שזה הפסק. עשית הפסק, דיברת באמצע קידוש, אם דיברת באמצע קידוש, לא יצאת ידי חובה. אז פה אמרת ברוך הוא ברוך שמו, זה דעת אדמו"ר הזקן, ולכן כיוון שאדמו"ר הזקן נקט בלשון אפשר, אז זה די, מצב די תקוע. אם אדמו"ר הזקן אומר בפירוש, לא יצא ידי חובה, אתה בלי האפשר, אז עושים עוד הפעם קידוש, כמו מה קורה כשאתה לא יצא ידי חובה, משהו, אז צריך לעשות את זה עוד הפעם. אבל כיוון שנוקד בלשון אפשר, אז אתה לא יכול לקדש עוד הפעם, ואתה גם לא יכול לשבת ולאכול, כי אולי לא יצאת ידי חובה. אז צריך למצוא דרך שמישהו אחר יוציא אותו ידי חובה, זה מצב די מסובך. מצב מסובך במצב כזה, אפשר. אגב, לשלמות העניין, מגדולי הפוסקים, מרן החידה בברכי יוסף, בסימן רשות ג' המשנה ברורה בסימן קוף ד' ועוד פוסקים ספורים שאין בזה בעיה. נכון שלכתחילה לא אומרים ברוך הוא ברוך שמו כשיוצאים את הרחובה, אבל גם אם אמרת, זה לא... זה מעניין, סוף כל סוף זה מעניין. לא דיבר על דברים בטלים. בסדר, כן, וגם מהעניין, באמצע ברכה זה תלוי איפה אתה מדבר מהעניין. אתה פה באמצע ברכה, ברוך הוא ברוך שמו, אתה אומר לפני שהסתיימו את הברכה עדיין. אבל לדעת אדמו"ר הזקן, זה מצב מאוד לא קל. תתארו לעצמכם תמונת מצב, אתם נמצאים בבית שלכם, וזהו. אין מי שיוצא אתכם ידי חובה, כולם שמעו קידוש ולא אמרו ברוך שמו, והם עכשיו מי יוציא אותך ידי חובה? הם כבר עשו קידוש? כן, הם כבר כולם עשו קידוש, אתה צריך ללכת לשכן, לדפוק בדלת, יש אולי מישהו פה, או לעשות בשוכן שמתפלל שתסרבנותם עוד לא חזר הביתה, והוא יוציא אותי ידי חובה ואני אוכל שם כזית וקיצה, הגנצה בלגן. כל הבעיה זה ליל שבת, שבת בבוקר לא תראה? שבת בבוקר זה בואי פרי הגופן. שבת בבוקר אין שום קידוש, יש ששק ברכת פרי הגופן. אתה יכול לקדש שבע פעמים, ארוך וחזור. טוב, אז זהו, אדמו"ר הזקן משתמש בסגנון מאוד מיוחד וגם אומר וצריך להזהיר לרבים שנכשלים בזה, שאומרים ברוך הוא ברוך שמו. לכתחילה צריך לשמוע את כל הקידוש מילה במילה, כן, כך כתוב בסימן קצ"ג לגבי ברכת המזון, שם מדובר שרוצים ידי חובה, אז שם אדמו"ר הזקן מדבר על זה בפעם הראשונה ומזכיר את זה שכיוון שאתה רוצה לצאת ידי חובה, צריך לשמוע את כל המילים של הקידוש. בדיעבד, אם שמע את עיקר תוכן הברכה והפתיחה והחתימה, אבל הוא לא דיבר באמצע, אבל הוא לא שמע הכל, היה רעש וזה, הוא שמע את ההתחלה של הקידוש, כתוב תפסו וצבנו שם, צבנו וחילונו, ושמע את המקדש עכשיו, אז באמצע לא שמע את כל הפרטים של קידוש היום, גם כי בדיעבד יצא ידי חובה, אבל אם הוא דיבר באמצע קידוש, הוא לא יוצא ידי חובה,
ולשון המשנה הברורה שמדבר על זה אומר, ואפילו אם יאמר שכיוונתי אז בליבי לברכת המברך, אמנם דיברתי, אבל בשעה שדיברתי גם כיוונתי למה שהמברך אומר, גם כן לא יצא. כיוון שמה שיוצא בשמיעה הוא רק ששומע כעונה. מה זה שמיעה? שמיעה בעצמה לא יוצרת קידוש, צריך לקדש. אלא מה אומרים? ששומע כעונה. כאילו כשאתה שומע את המילים השקיצ'ל מצווה ורצה בנו, כאילו אתה באותה שומע השקיצ'ל מצווה ורצה בנו. אבל אם אתה באמצע אומר יענקלה תוריד את הנעליים מהשולחן, אז אתה אדם לא יכול לדבר שאתה דבר בבת אחת. אתה אומר את זה, אתה לא אומר את זה. אז זה מה שמשנה ברורה אומר. כיוון, כמו שאומר, אפילו יאמר שכיוונתי אז בליבי לברכת המברך, שמעתי כל מילה מה שהוא אמר, לא פספסתי מילה, באותו זמן גם אמרתי עוד משהו חשוב, אבל לא יצא. כיוון, אומר סברה מאוד הגיונית, שמה שיוצא בשמיעה הוא רק מי ששומע כעונה, זה שהיה דווקא ששותק, אז כאילו מהפה שלך יוצאים מילים שאתה שומע אותם, אבל אם אז דיבר, לא עדיף מה מברך בעצמו כשהפסיק באמצע בדברים אחרים שלא יצא. עכשיו לכתחילה לא יאמרו עוד אנשים יחד עם המקדש ששני קולות לא נשמעים, זה לא כתוב באדמור הזקן, אבל המשנה ברורה מביא את זה מפוסקים חשובים מאוד, מאלי רב ועוד להידרגיס, יש שמקילים בזה, החוק ינקב בהלכות פסח, כן? אתם מכירים את הלכות פסח, יש את החוק ינקב, שהדמור הזה כן כל הזמן בהלכות פסח, מעביר אותו כמעט באין עמוד אחד שזה לא יובע כמה פעמים החוק ינקב. אז החוק ינקב בהלכות פסח, שם מדובר גם כן לצאת את החובה מהקידוש וכיוצא בזה, אז הוא סבור שגם שאפשר כן לומר ביחד עם המקדש, אבל כתחילה לא לעשות את זה, כבר שכאמור על הרב עבוד בגדולה פוסקים סבורים שלא לעשות את זה. ואחרי של אדמור הסכן שם בסימן תף פרחד בלכות פסח, אז ככה לשונו של אדמור הזקן, אין למחות בבית וג' בלבטים האוכלים בבית אחד ומקדשים כולם כאחד ובני ביתם שומעים מהם ויוצאים מדי חובתם. יש כלל שטרי קלה לא משתמה, לפי שהקידוש הוא חביב עליהם ונותנים דעתם יפה לשמע אותו. יש חביבות בקידוש ולכן גם שתי קולות נשמעים מרוב החביבות. מכל מקום אומר, כן, יותר טוב שלא ינתי על זה ויקדשו יחד, כל אחד שיקדש לעצמו יותר טוב, כבר יוצאים ידי חובה. אני אומר, כן, מכריע ככה שבעצם אם עושים ככה יצאתי ידי חובה. אנחנו לא אומרים שטרי קל אלוהים משתם בגלל יש חביבות. אתה שואל איך לנהוג לכתחילה, לכתחילה לא לעשות ככה. המשנבור הזה בשמע כעונה, זה יהיה בכל עניין של שמע כעונה? חביבות של קידוש, על מה? על שמע כעונה, כן. שאם הוא מדבר, זה למשל בראש השנה שאדם שמע תקיעת שופר, הוא מדבר באמצע, זה לא יוצא. זה כמובן. בטח שלא. עכשיו, האם מברכים על היין ששותים, הציבור שיצא ידי חובת קידוש, אחרי שמסיים את הקידוש נותנים לשתות, כפי שנראה עוד מעט איך צריך לנהוג בזה באופן השתייה, באופן חלוקת היין, אבל הציבור שיצא ידי חובה בקידוש, בקידוש נאמרה ברכת בורא פרי גפן ונאמרה ברכת מקדש השבת, האם הם מברכים על היין ששותים או לא? יש בזה מחלוקת בין הפוסקים, האם יצא ידי חובה או לא, וכל אחד יכול לנהוג כמנהגו. אין בזה הכרעה ברורה שדווקא ככה ולא ככה. אלה שנוהגים שכשהם שותים את היין מברכים בפרגוף יכולים להמשיך ולנהוג ככה. אלה שלא, בוודאי שנוהגים גם נכון, כיוון שהם התכוונו לצאת ידי חובה בברכת המקדש. גם היין וגם המועצי זה אותו דבר? מה? המועצי, כמובן, כתוב בשולחן ערוך שלכתחילה אנחנו לא נוהגים כך, ומדובר על זה מדוע ולמה, אבל במנהג אשכנזים אכן נוהגים ככה הלכה למעשה,
שמקפידים בדווקא שלא להגיד המויצי לחם מן האורץ, אלא שרק האיש מחזיק את הלחם משנה, הוא אומר המויצי, וכולם יוצאים מדי חובה, עונים עומד, וכשאוכלים את הלחם לא מברכים. וזה כדי שיהיה לחם משנה, כיוון שכל אחד חייב בלחם משנה, אז כתוב בפוסקים שזה ככה צריך לנהוג באמת. גם במאור זקן כתוב ככה בשולחן אורך לכאורה, שהסדר של הכתחילה הוא שהמברך מברך המויצי וכולם יוצאים מדי חובה בברכתו. ויש מכתב מהרבי שמסביר את המנהג שלנו, מנהג בכלל, חסידים בכלל, ואולי מנהג רוב העולם לכאורה, שכל אחד שמקבל את הפרוסה שלו מברך המויצי על הפרוסה. ומה קורה, איך יוצאים מדי לחם משנה? אז הרבי מביא את הבוצ'אצ'ר, מה שהוא כותב, שהנקודה היא שזה עולה בתואר שליחס, הוא אומר שאפילו לפני שנטלנו ידיים אפילו, הבעל הבית שמברך על הלחם משנה, אז בעצם הוא בתור לעניין של שליחות, לא ניכנס לזה בהרחבה, הקופונים, זה בנוגע ללחם. עכשיו אנחנו בהלכות קידוש, ואומרים שהפוסקים נחלקו, הם שומעים שיצאו די חובה, מרווחים עליה ששוטה או לא, וכל אחד יכול לנהוג עם מנהגו, כיוון שיש שורש ומקור בדברי הפוסקים לכל אחד מההנהגות הללו. לכתחילה, היוצאים ידי חובה שלא ידברו כל עוד המקדש לא שתה את השיעור שהוא צריך לשתות, כן? יש לנו משהו נורא חשוב לומר, וברגע שאמר מקדש עכשיו להתיישב ורק מקרב את הכוס לפה ונותן את הסופ הראשון, כבר רוצים להגיד את הדבר הנורא, נורא, נורא חשוב, לחכות בסבלנות שהמקדש שותה את השיעור שחייבים, שדיברנו בשיעור הקדם, שזה מלוא לוגמיו, שזה המינימום שצריך, רוב רביעית וכיוצא בזה מהשיעורים שצריך לשתות כדי שהקידוש יחול בשלמותו ורק אז לדבר. בדיעבד יוצאים ידי חובה בכל אופן, כיוון שעשו קידוש על היין, אבל כתחילה לחכות גם כן עד שהמקדש ישתה את השיעור שצריך. עכשיו מצווה מן המובחר שגם השומעים את הקידוש יתאמו מעט, כל אחד יתאם קצת מהיין, מכיוון שהשתייה צריכה להיות מכוס שאינו פגום, ועל הכוס של הקידוש הרי קידש האיש ושתה ממנו, אז צריך לתקן את היין שבכוס שהוא שתה ממנו לפני שהוא שופך לכל אחד לכוסות שלהם, או שישפוך לפני ששותה, שקודם ישפוך לכוסות שלהם ורק אחר כך הוא ישתה, אחד מהשתיים הוא צריך לעשות. אז יש פוסקים שסבורים שאם שותים, מגדולי הפוסקים שסבורים שאם שותים מהכוס של הקידוש עצמו, כן, אז זה כאילו המקדש עצמו שותה מספר פעמים ולא צריך לתקן את היין. כלומר, המקדש עצמו, בוא נגיד שותה קצת, מפסיק רגע וממשיך לשתות, מפסיק ושותה עד שהוא מגיע לשיעור. יוצא ידי חובה, כן? זה כל הזמן זה השתייה, זה שתייה אחת ארוכה. אז אומרים אותם הפוסקים, ומובעים גם כן בהלכה, למעשה, שאם לא מעבירים את זה לכוס אחרת, אני מדבר על הכוס של הקידוש, המקדש אתה ממנו כמה שצריך, ואחרי כן מעביר וכולם שותים מהכוס הזה, לא צריך להוסיף יין, כאילו ששומע קונה, כולם כאילו זה קידוש אחד גדול, שכולם כאילו קידשו בבת אחד על הכוס הזאת. אז כל השתייה של כולם כאילו שתייה אחת ארוכה של המקדש עצמו, כך סבורים רבים מן הפוסקים וכך נוהגים, חלק גדול מעולם הלכה למעשה ככה נוהגים. אבל דעת אדמו"ר הזקן לא פה בהלכות קידוש, רק בשים מקוף צדיק, ששם מדובר על הכוס של ברכת המזון, ששם נמצאים ביותר בצורה רחבה כל דיני הכוס, שם מוכרח בדברי אדמו"ר הזקן שהוא לא סברו ככה, אלא גם כשהמסובים שותים מכוסו של המברך אחרי שהוא שתה ממנו, זה נעשה פגום וצריך לתקן את זה. ביקדתי ירושלים שעתו שיצא, מי שיש לו את זה בחלק שני יכול לראות שם בעמוד 629, ציינתי לעצמי שם הם מוכיחים את זה מתוך דברי אדמו"ר הזקן, שהם לא ממש מפורשים אבל מוכיחים שכך לדעתו. ולכן אז לפני שמחלקים לכל הציבור אחרי שהמקדש שתה, ש
יוסיף. אדמו"ר הזקן אומר דרך נוספת שלא ראיתי כל כך שנוהגים, שלכל אחד יהיה ליד המקור, יהיה לו כוס עם יין לידו, ואחרי שמקדש מסיים לקדש, אז כל אחד שותה מהכוס שנמצאת לידו. כלומר, חובת החידוש חלה בצורה כזאת. ויש כאלה שבורים שזאת הדרך הכי הכי מובחרת, אבל שוב, לא ראיתי שנוהגים ככה למעשה. יש היום את המתקנים הללו, מתכירים את זה? פעם הילדים קנו לנו מתנה, אני כבר לא זוכר, לא יודע לאן זה נעלם, עם כזאת כוס של קידוש, כן, גביה, ויש נמצא בתוך איזה מין, כאילו, מתקן כזה, ויש שם חורים, פייפים כאלה שיורדים לתוך גביעים קטנים מסביב, כן? המהדרין זה מכסף, לא, זה ממתכת, אבל זה דווקא יפה. כשהמקדש ממלא את הכוס יין שלו, הוא שופר ושופר ושופר ושופר, ככה זה, וזה עולה על גדותיו, ונכנס לתוך כל הכוסיות של כולם, ואז כשהוא מכחש, שהוא גמר לקדש, מחלק את כל אחד, אחד הכוסיות הללו, שהם בכלל לא פגומים, הם מלכתחילה לא שתו מהם. זה שהם כל מיני פטנטים להידורים שבהידורים. למרות שהם באים רביעית בכל אחד? לא, לא צריך רביעית. היא צריך בקוש של המקדש ושומע קונה, ואחרי כן גם בקוש שהם שותים בהמשך לא יהיה רביעית. כשמעבירים את זה לכוסות שלהם לכל אחד, אז גם כן הם בזה רביעית. הרבי טייטשטיין הביא ראייה להנהגה הזאת מהגמרא, שהמוה הוא קידש, הוא הסתכל לראות אם שותים. כשהוא לא ידע אם צריך להגיד עוד, אז הוא הסתכל לראות אם שותים. זאת אומרת שכולם היה... הרי שהיה להם מה לשתות. יפה. אני מכיר בטס שככה עושים במילה הראשונה. כתוב שכן אמרו, מה זה כן בלבין? לא, גבי השקול של כוס קטנה, מקים לכל הבית כנסת שם, אחרי התפילה, ומוזגים להם קצת יין, ועושים שם קידוש. קידוש שהוא כל אחד שותה בכוס שלו, כן, כן. אז יש סדר של הקטרילה אפילו, אבל שוב, בתוך המשרה מי אני יושבת, כן? רואים, יושבים מקדשים, עושים קידוש למשפחות והכל, לא הייתי ש... יהיה ככה הסדר, יותר מקובל הסדר השני שמוסיפים יין לכוס אחרי ששתו ממנו, מתקנים אותו ואז נותנים, או להפך, שנותנים קודם מחלקים לציבור ואחרי כן שותים מהכוס שלו. עכשיו, מה קורה אם אדם שמע את הקידוש כשהוא נמצא בחדר אחר? הוא לא נמצא פה בחדר. קורה שבפעם קורה שהבעל הבוסטר בדיוק יצאת למטבח אבל ממשיכה לשמוע שם את הקידוש, שומעים את הקידוש אבל נמצאים בחדר אחר, כל שנתכוון האדם להוציא את אותו אדם שנמצא בחדר אחר והוא נתכוון לצאת ידי חובה כמו שאמרנו בתחילת השיעור, אז זה נחשב לקידוש שהוא יוצא ידי חובה וצריך את התנאים של קידוש מוקם סודה שדיברנו בשיעור הקודם. על זה סדר שבמידה וקרה קרה וככה, אבל לכתחילה צריכים להיות באותו חדר, וגם דיברנו לא להסתובב אנה ואנה בשעת הקידוש שלה, לעמוד מסביב לשולחן הקידוש והסעודה, דיברנו את זה גם בלכות הדקת נרות חנוכה, שכאשר מוצאים ידי חובה, לכתחילה צריך להיות מכונסים בקירוף לשולחן, או כיצא בזה למקום ש... התבצע את המצווה ולא להסתובב על אור וחזור מסביב. עכשיו, האם אפשר להוציא ידי חובת קידוש מישהו שהוא עכשיו לא הולך לקדש? אדם שעכשיו לא יוצא ידי חובת קידוש, הוא רוצה לקדש כדי להוציא אחרים. שכיח בשמחות לפעמים, שולחים אותו לעזרת נשים, תעשה קידוש, להוציא ידי חובה בהתוועדויות, כן? אנשים יצאות בעזרת נשים, שוכל מישהו תעלה למעלה לעזרת נשים, תעשה קידוש, תוציא ידי חובה את הנשים. גם מי שלא יוצא עכשיו ידי חובת קידוש, יכול לקדש לוצא את אחרים ידי חובתם. אבל אם הוא שותה מהיין, אז בוודאי זה בסדר, אבל אם הוא לא שותה מהיין, חייב שמישהו מה שומעים, לא יברך על היצא ידי חובה בברכת בוקר הגופן, שלא, כן, זה כאילו ברכה לבטלה. אז... לכן עדיף תמיד שיקדשו בעצמם, אבל כשהם לא בקיאים ולא יכולים אז אפשר להוציא ידי חובה, אבל אם הוא שותה מהיין אז בוודאי טוב, ואם לא אז שמישהו מהשומעים יכוון לצאת ידי חובה בברכת בורא פרי הגפן וישתה מהקידוש שלו. יכול לעשות קידוש בליל שבת בבית כנסת לאנשים בלי לצאת ידי חובה ולבוא הביתה ולעשות קידוש?
כן, בהחלט, על זה מדברים, על זה מדברים, על זה אנחנו מדברים. מי שאינו יוצא עכשיו ידי חובת קידוש, וקדש יוצא אחרים, זה מקובל בכל בתי חב"ד, זה מקובל לשים את זה, כן. הפוסקים נחלקו, האם מי שכבר התפלל תפילת ערבית, יכול להוציא את מי שלא התפללו עדיין. מדוע? כפי שדיברנו כבר קודם. הוא חייב עכשיו רק מדרבנן. כיוון שידי חובת קידוש מדאורייתא יצא ידי חובה בקידוש שבתפילה. קידוש על הכוס זה מצוות רבנן. מה שאין כן האחרים, שהם לא התפללו עדיין, הם צריכים לצאת פה ידי חובה מן התורה. השאלה אם אפשר להוציא. לכן, מן הראוי שכם שיוצאים ידי חובה התפללו ערבית, או שלפחות, אם לא אפשר להעמיד אותם להתפלל ערבית, שלפחות יאמרו מוגן אובס בדבורו את המעין שבע, כן? ששם מוזכר עניין של קדושת השבת, אם אפשר. קטן יכול להוציא ילד קטן אחר, בגלל שוב, אבל שם גם צריך להיות התנאי, שלא יהיה מי שמוציא אחרי התפילה, וזה שיוצא ידי חובה לפני התפילה, כי הוא תרי דרבונון, הילד שהוא כבר אחרי התפילה, אז גם הקידוש שלו דרבונון, וגם חובת הקידוש שלו מצד חינוך דרבונון, והילד השני שרוצה אותו להוציא ידי חובה רק חד דרבונון, כיוון שהוא עדיין לא התפלל. אז גם פה צריך להספיד על זה. חשוב לדעת, וזה נוגע למשפחות, כאשר לפעמים הבעל הבית, האבא, לא נמצא ורוצים שאחד הילדים יוציא ידי חובה, אז הנה יש לנו בן שהוא כבר בר מצווה. אז נער בר מצווה שעדיין לא ברור שאין סימונים, הוא לא יכול להוציא את הגדול, מכיוון שבדאורייתא לא סומכים על חזוק דרבי. יש חזוק דרבי, שקוראים, ככה קוראים לזה בהלכה, שבחזקה שאם הגיע לגיל אז הוא בטח הביא גם סימונים. אבל בדאורייתא, כשצריך להוציא ידי חובה בדאורייתא, לא סומכים על החזוקה הזאת, צריך לדעת בוודאות האם הוא כבר הביא סימונים או לא. אז אם זה ילד גדול שכבר רואים שיש לו סימני זקן, או שידוע שכבר הביא סימונים, וכיוצא בזה ילדה שכבר יודעים שכבר הגיע, אז בסדר, יכולה להוציא ידי חובה. אבל אם מדובר בן הוא נער בר מצווה, אבל עדיין לא ברור שהביא סימונים, הוא לא יכול להוציא את הגדולים, כי בדאורייתא לא סומכים על החזוקים. עכשיו כבר דיברנו, וזה מסיים את העניין של הקידוש, שאין להפסיק בין הקידוש לשתייה. אם אדם הפסיק בדיבור שלא מענייני קידוש, הוא צריך לחזור ולקדש, צריך לחזור ולברר בו פרי הגפן, אבל לא לחזור ולקדש, כיוון שהחובה זה לקדש על היין. קידשתי על היין. אלא מה? אתה רוצה לשתות את היין, אבל ברכת בורא פרי הגפן, ובין הברכה לשתייה, אם אתה מדבר, אתה לא קשה ללחוץ קידוש. אתה תברך שאגוני ודבורו, יאללה שזה. ותדבר, לפני שאתה שותה, אתה צריך לחזור ולברך, להגיד בור שם כבר את מחוץ ולבורד, וברך עוד הפעם. אז זה שקידשת על היין, זה קידוש שיצאת ידי חובת קידוש על היין. אבל לשתות בין היין, אם אתה דיבר, אתה צריך לברך עוד הפעם, בפרי הגופן כמובן, כן? אבל לא לחזור ולקדש. אבל אם הוא יצא מהחדר לפני שהוא שתה, למרות שהוא חזר, אחר כך צריך לחזור ולקדש, וזה מסדר, לא שכיחה, אבל לשלמוס העניין. עכשיו צריך להרבות בכתוב בשולחן ערוך ככה, שיש אנשים כאלה, בואו נסגור את העניין של הסעודות שבת, יש את שלושת הסעודות של שבת, וחייבים גם לאכול סעודה שלישית, אבל נחלוקה פוסקים בשולחן ערוך מביא שלוש שיטות בעניין סעודה שלישית. כל השלושת השיטות מבואים בשולחן ערוך, זה לא אפס קולות שמקילים בהם אנשים שהם קלים וריקים, כל שלושת השיטות מובאות בשולחן ערוך. שיטה אחת שצריך סעודת לחם, שיטה שנייה שדי במיני מזונות, שיטה שלישית שאפילו בפירות יוצאים מדי חובה. בפוסקים שמיוסדים על הקבלה, כמו הלבוש, שהוא היה כמעט בן דורו שבא לשולחן ערוך, ושל הרמו בטח, הוא מביא את השיטה שבכלל הסעודה הזאת לא קשורה באכילה, אלא בלימוד התורה.
בעיקר בפנימיות התורה, והוא מביא שם את מה שמובא גם כן בחסידס, אבל המקור שם בלבוש בשם המקובולים, שלמדו את זה מסגנון הפסוק. הידוע ששלושת הסעודות של שבת נלמדות משלושת הפעמים היום שכתוב במן, כן? אך איכלו היום, כי שבת היום להשם, היום לא תמצאו. כן? שלוש פעמים היום זה שלושת הסעודות. וכיוון שבפעם השלישית כתוב שממנו אנחנו למדים את הסעודה השישית, נאמר היום לא, איכלו היום, כי שבת היום להשם, היום לא. אז אומרים מהלבוש, ומובא בחסידס, ברשב, וטוב שסמר ובהם שמביא את זה בממורי החסידס, שלכן נוהגים, כאלה שנוהגים שלא אוכלים סעודה, אלא אומרים דברי תורה. אבל ידוע הנהגת שרבותינו נשיאינו שהקפידו לכן לאכול פירות. כלומר, לא אכלו סעודה, לא עשו נטילה, אבל הקפידו לאכול פירות בזמן של הסעודה השלישית. כך מובא בכמה מקומות בדברי הרבים. עכשיו עוד עניין חשוב, השלמה חשובה, כאשר יוצאים ידי סעודת, חובת סעודת שבת במיני מזונות. דיברנו בשיעורים הקודמים. רגע, יש לי עוד לפני כן עוד משהו לומר, שכתוב בהלכה שבנוסף לסעודות של שבת, שזה עניין בפני עצמו, צריך להרבות בפירות ומגדים ומיני ריח, אם יש לו, כדי להשלים את מניין 100 ברכות. כתוב שאדם חייב לומר 100 ברכות, לברך 100 ברכות בכל יום, וזה חובה, וכיוון שאדם חייב לעשות את זה, ובשבת יש לנו בעיה, כיוון שבתוך המניין של 100 ברכות קוראים 3 פעמים 18, כיוון שבשבת ה-18 מתקצר ל-7 ברכות, אז חסרים בעצם 11, יותר נכון 12 ברכות בכל תפילה ותפילה. אז איך משלימים את זה? אז כתוב להרבות בפירות, מגדים, מיני ריח, כדי להשלים את מניין 100 ברכות. אז נכון, יש את העיצה להתכוון לצאת ידי חובה של הברכות של קריאת התורה וההפטרה. כתוב בשולחן ערוך שלכוון לברכות העולים לתורה ולברכות ההפטרה לצאת ידי חובה כדי להשלים את 100 ברכות. דיברנו פעם שלכן קצת צריך ביאור, כיוון שההנהגה של העולם ידועה שככה נוהגים ושאומרים ברוך הוא ברוך שמו. וכרגע נזכרנו היום בשיעור דברי אדמו"ר הזקן, ואפשר, אומר אדמו"ר הזקן, שאומרים ברוך הוא ברוך שמו, לא יוצאים ידי חובת הברכה. אבל בהפטרה אומרים אורת השם ברוך הוא שמו ימים כולם, ואחרי כן בכל ברכה וברכה נצרים ברכת השם, ועוד עם חזנות מיוחדת, עם ניגון מיוחד, וכל הציבור אומר ברוך הוא ברוך שמו בקול גדול. וכפי שאדמו"ר הזקן אומר, ואפשר שאם אדם רוצה לצאת ידי חובה בברכה, אז הוא אומר ברוך שמו הוא לא יצא ידי חובה, אז ידעת משנה ברורה ושאר הפוסקים והברכי יוסף, כל אלה שסבורים שברוך הוא ברוך שמו לא מעכב לצאת ידי חובה, זה מצוין. אבל לדעת אדמו"ר הזקן, הסוגריים האלה שהזכרנו מקודם, זה יכול יוצא קצת בעיה. לא יודע מה להגיד. אבל ככה נוהגים. מי שמברך הוא לא מתכוון להוציא. מה? אתה אומר שהוא לא מתכוון. למה הוא לא מתכוון? אחד שמתור שליח ציבור, אחד שאומר ברכות לציבור, בטח שמתכוון להוציא. עצם העובדה שאומר ברכות, הוא לא אומר ברכה לעצמו, על ההפטרה שלו, אם הוא יצא, אז יגיד הפטרה לעצמו, זה ברכות שקשורות לכל הציבור, ובשם הציבור, הוא נשלח מהציבור לברך את הברכות הללו. מלכתחילה נשלח מהציבור כדי לברך בשבילם. אבל זה שומעים ראשון, איך שלא יהיה, יש את ההיצעה הזאת גם, כן? אבל בשים הריש צדיק, בשולחן ערוך מדובר על זה, שאמנם זה היצעה, אבל לכתחילה צריך להשתדל להשלים את כמה שאפשר בעצמו, ולכן להרבות בפירות ומגדים וכו'. אבל בכלל חשוב לדעת, זה נורא, זה בסדר, שבשם השולחן ערוך, שם בסעיף ה', אומר אדמו"ר הזקן ככה, לא ניתנו שבתות וימים טובים לישראל, אלא כדי לעסוק בהם בתורה.
זה לא רק יום המנוחה השבועי, שאז אנחנו מותחים את העצמות וישנים כמה שעות יותר. שם השולחן ערוך, זה לא ספר חסידס וקבלה. לא ניתנו שבתות וימים טובים לישראל, אלא כדי לעסוק בהם בתורה. שכל ימות החול הם טרודים במלאכתם, והם נעים פנאי לעסוק בה בקביעות. כמובן, לומדים פה ושם, אומרים חיטה, פורמה, אבל לעסוק בקביעות ככה בתורה, בשבת הם פנויים ממלאכה, יכולים לעסוק בה כראוי, סדר צדד. לפיכך, מה המסקנה? פועלים ובעלי בתים שאינם עוסקים בתורה בקביעות כל ימי השבוע לא ימשיכו הרבה בעונג אכילה ושתייה בשבת. תהיה בעונג קצת, נוכל קצת יותר, עוד איזשהו סלט אחד, לא צריך 12 דווקא, שצריכים לעסוק בתורה הרבה. אין להם זמן עכשיו להתעסק יותר מדי באכילה ושתייה. אבל תלמיד החכמים, העוסקים בתורה בקביעות כל ימי השבוע, הם ימשיכו קצת יותר בעונג אכילה ושתייה, כי הם מתענגים בלימודם כל ימות השבוע. מכל מקום, גם הם צריכים לעסוק בתורה, זה לא שתלמיד החכמים יכולים לצאת לחופשה בשבת, גם הם. ואין ראשי למשוך כל היום בעונג אכילה ושתייה ושינה, לאכול ולשתות ולשום ולשום ולאכול ולשתות, שנאמר שבת לשם אלוקיך. זה לשון השולחן ערוך, סעיף ה' שם, בסימן ריצד. אז בכלל, הרי ברשע, בידוע, בקונטס הצחיים, אם אני לא טועב, מישהו כאן יודעים יותר חסידס ממני, יתקנו אותי אם אני טועב במערמוק, כמדומה שבקונטס הצחיים, הוא מדבר על זה בהרחבה, הוא אומר שכתוב כל המענג את השבת, לא כתוב כל המתענג בשבת. על זה אומרים יחי ההבדל הקטן שעושה את ההבדל הגדול. יש כל המענג את השבת, שבת רוצה שיענגו אותה, את השבת צריך לענג, להתענג בשבת. ככה הוא עושה דיוק כזה מעניין. מה עוד יש לנו פה בדבר הזה? אם דיברנו על שינה בשבת, צריך לזכור שאסור להגיד בשבת נישן היום, בלשון השולחן ערוך שם בסביבה יש צדיק, לא יאמר בשבת נישן היום כדי לעשות מלאכתנו בערב. כלומר שאדם לא יגיד, בוא נלך לישון עכשיו, בערב אנחנו צריכים לצאת, זה מוצאי שבת כמובן, הכוונה, מוצאי שבת צריכים ללכת לפה, ללכת לשם, יש לנו שם ברשע של זה, בוא תלכו לישון כי בערב צריך וכו' וכו'. זה אסור להגיד, כיוון שזה נחשב כאילו הכנה משבת ליום חול. אבל כשלא אומרים את זה במפורש, למרות שהמטרה שהולכים לשאול זה באמת כדי שכוח בערב לפעולות מסוימות, אין בכך איסור, האיסור הוא לומר ככה את המילים הללו. עכשיו דיברנו שסעודות שבת צריך אמנם מכתחילה שיהיה לחם וכו', אבל לדעת אדמו"ר הזקן בסידור שאפשר לצאת בדעת הצורך ידי חובת סעודת שבת, שבת גם כן בפת הבא בכיסנין, כלומר במיני מזונות כאלו שאילו אוכלים מהם שיעור קביעות סעודה חייבים בנטילת ידיים ברכת המזון. למרות שאני לא אוכל שיעור כזה, אני אוכל בסך הכל שיעור של הלמיכיו, אבל בכל זאת אפשר לצאת ידי חובה גם במיני מזונות. נשאלת השאלה, מי שיוצא ידי חובה סעודת שבת במזונות, כפי שלא גודפים בהתוועדויות שנמשכות בימי החורף הקצרים לתוך הלילה, שדיברנו על זה, האם צריך לחם משנה, לקחת שתי עוגות ולשלמות בתור לחם משנה? אז יש מי שהקיצור שלנו עורך בסימן עין זין, סעיף י' זין, אומר שצריך לקחת שתי עוגות שלמות בתור לחם משנה. למעשה לא ראיתי שינהגו כן, כך אמר שם, יש הגות על אורך הסחיים, אמר שם, הוא כותב שלא נהגו, ויש כאלה מי שכתבו שזה אפילו לא להחמיר, זה נחשב לרער, אצל הרב בדיוק מי שמע לי, מי שכאן יכול לאשר או לא לאשר, שהרב כן לקח שתי חתיכות מזונות ביד. זה נכון? אין פה מישהו מהמדקדקים והמדייקים. דיבר רב טוב וזיבר שלום, אמר לי ככה, שהוא היה מאוד
שם לב לכל ההנהגות של הרבי. צריך לברר את זה, נשאיר את זה בלי נדע לשיעור הבא לוודא ב-100%. שתי עוגות שלמות בטח שלו, שתי פרוסות, כך הוא טוען. נדמה לי שהוא אמר לי ככה בליל שבת לפני מספר שבועות, אני אברר את זה בלי נדע עוד הפעם. האדם ששכח את צבע חליצנו על המיך, אנחנו מדברים עכשיו על ברכת המזון, כי זה כתוב בכל הסידורים, מי שאומר ברכת המזון מתח הסידור, כשהוא ישכח רצה, יסתכל מה כתוב שם, יראה כבר איך צריך לנהוג הלכה למעשה. אנחנו מדברים עכשיו על אותו אדם שיוצא ידי חובת סעודת שבת בסעודה הזאת. אז כתוב שאם למשל אדם אוכל בנוסף לשלושת הסעודות של שבת סעודה נוספת, אפילו בסעודה השלישית כבר כתוב שאם משחרים על המחיו לא צריך לעשות ולברך, נשאלת השאלה, אדם שיצא ידי חובה בבני המזונות, כן? האם הוא צריך לעזור ולברך? זאת הסעודת שבת שלך, כן? אז הקצועס השולחון, בסימן מזי, מי שרוצה לבדוק את זה במקור, בעד השולחן ספקות נכנס, הוא אומר פשוט שצריך להחזר הברוכה. פשיט, זה פשוט שאם זאת הסעודת שבת שלך, בסעודת שבת הדין הוא שאם שכחת למחצה לברך. אז אם בברכת המזון של לחם, אז צריך לברך ברכת המזון עד הפעם. אם הסעודת שבת שלך זה המזונות, אז על זה צריך לברך. אבל אני הרשמתי לעצמי שמה ידי פשיט עליי, לקצועס השולחון צריך הרב לפרימגודי. יש בתשובס מהר"ן בריסק, זה היה רבו של אבי מורי, זכר צדיק לברכה, תשובס מהר"ן בריסק בחלק א', סימן י"ד, הוא חוקר בהרחבה את העניין הזה, והוא מביא מהפרימגודים, שהפרימגודים אומר צורך עיון, אם צריך לחזור ולברך. והוא מעריך שם בכמה מקומות ומקורות שלכאורה משהו שכן צריך, בגדרגיס המקומות משהו שלא צריך, למסקונה הוא מגיע למסקנה, שלא צריך לחזור ולברך. אז כבר כמעט חשבנו שיש לנו משהו בתורה שכבר משהו שאין מחלוקת, אז הנה, הקצועס השולחן אומר, פשוט שצריך להחזר הברוכה. ושם אנחנו רואים שהפרימגודים אומר שצריך עיון, ובתשובס מהר"ן בריסק, חלק א' סימן י"ד, שם הוא מעריך מאוד מכמה מקומות שמשמע שכן, מכמה מקומות שמשמע שלא, ולמסקנה הוא מגיע למסקנה שלא לחזור ולברך. מה קורה? עכשיו שאלה מעניינת. אדם עשה קידוש, אכל מזיינס, כן? פברנגן, לא? על פי דעת אדמו"ר הזקן, כפי שחזר בו, כפי שיצא ידי חובת סעודת שבת, נכון? עכשיו כשהוא הולך הביתה ואוכל את הסעודת שבת, נטילת ידיים ועד שעון, זה כבר סעודה שלישית. עכשיו הוא שכח בחיי ורצה בברכת המזון, מה הדין שלו? זה מה עשים בכל יום? אז מה, בסעודת שבת שכחתי רצה, צריך לעזור ולברך, לא? רק רגע, עצור. אתה כבר לא בסעודת שבת, אתה כבר בסעודה שלישית. בסעודה שלישית, אני כבר לא כך. כן, מכתחילה כזה, אבל בטח אפשר, בערב פסח עושים את זה. סעודה שלישית. פסח בשבת, כן. מה שאוכל לפני התפילה זה סעודה שנייה, אם כך. אם זה הולך לפי סדר אחר. זה כבר לא פשוט. האם אפשר לצאת ידי חובת סעודת שבת לפני התפילה? זה לא פשוט. זה כבר לא פשוט, עובדה שאתה לא עושה קידוש גם אז, למה אתה לא עושה קידוש בזה סעודת שבת? אז בוא נעזוב חקירות נוספות, אבל זה דבר מה יש בכל יום? אתה עושה קידוש בבית הכנסת, או יש כאלה משפחות שאצלם זה סדר, כאלה שמתפללים מוקדם, וכבר ב-11 אחרי התפילה, אז עושים, אני חושב אצל אבא שלי היה סדר ככה אני מגיע מהתפילה, אני פנה אצל הרב אוזנר, עושים קידוש ואוכלים מזונות, ואז הולך לנוח לאיזה חצי שעה, הולך לשיעור של הרב אוזנר, היה שיעור במנחס חינוך, במשך עשרות שנים היה מסר שיעור, מאות אנשים מגיעים, שיעור מאוד מאוד מפולפל ועשיר בידע תורני במנחס חינוך, ואחר הם מתפללים באחת וחצי, מתפללים מנחה, ואז מגיע הבית, אוכלים סעודת שבת. אז בוא נשאל את השאלה, אמרתי על המיכה בסבא הבאה וזו אינס, אז אלה שסבורים שלא יוצאים ידי חובה,
במזוינות, אז כמובן שאם שכחת רצבח לציינת בסעודת הצ'ונט, אז אתה צריך לברך עוד הפעם. אבל אם כבר יצאת ידי חובת סעודת שבת במזונות, ואחרי בסעודת הפת, שכחת רצה, לדעת אומרים שיוצאים ידי חובת סעודת שבמין המזונות הללו, הוא לא חוזר מברך. כן, כך ראיתי ספר דברי דוד, הוא קדמון, מלדולה. הוא צריך להתכוון בצאת? ושמעתי גם ככה שפסק דודי סקני, רמי שוובר, שהיה ממש, ממנו נודע לי כל ה... אני זוכר בשעתו, לפני שלמדתי בעצמי, שאת ה... זה הרי נמצא בהלכות הסעודה, לא בהלכות שבת, בהלכות הסעודה, שם יש שם הגעה באותיות רש"י בתוך הסעיף, ששם שהזמור חזר בו לעת זקנותו, זה ממהריל, כן? זה הוספה שם בצד. אז נודע לי את זה, אז רבי שווה באמת, ככה זכרו לי, שהוא פסק ככה לא יכול למה יעשה, שלא צריך לא לחזור ולברך, כיוון שאתה עכשיו סיימת את הסעודה. מעניין, אם מישהו יהיה לו מקורות מעניינים נוספים בשאלה המעניינת הזאת, יהיה כדאי שיביא את זה לידיעת הציבור בשיעור הבא. במינק חבל, שלא יכנסו דשלישי. מה? במינק חבל, שלא יכנסו דשלישי, שלא נכנסו ידיים, אז למה צריכים ליצור ידיים אם אכלתי בפברינגן איזה מזיינס? יהיה מה שאתה צריך. אז לא צריכים ליצור ידיים, אחר כך. לא מושטח, אתה לא חייב, אתה מותר לך ליצור ידיים ולצאת ידי חובה גם כנדעות... יש עניין שלא יכנסו דשלישי בחבל. צריך ללמוד להיזהר באמת. זה כבר שאלות שפיץ חב"ד.